קוראים לי טלב טוואטחה, בן 20, שחקן מכבי חיפה, מגן שמאלי. מכניס את הכדור הזה לטוואטחה. אני נולדתי וגדלתי בג'סר א-זרקא, יישוב ערבי בצפון. עליתי לצ'מפיונס ולליגה האירופית במכבי חיפה וגם לקחתי אליפות אחד. קוראים לי ניר ביטון, אני בן 21, משחק במ"ס אשדוד, קשר אחורי. האווירה בנבחרת מדהימה, אני חושב שיש לנו בנבחרת שלושה מגזרים, בין אם זה המגזר היהודי, הערבי או הדרוזי. כולנו חברים מאוד טובים, ואני חושב שרואים את זה על המגרש, זה מה שמייחד את הנבחרת הזאת, שאין בה כביכול שחקנים יחידים, אנחנו כולנו נבחרת, וזה גם מה שניתן ביורו. תראו, נבחרת טובה, נלהבת, נמרצת, ומקווה שנגיע הכי רחוק שאפשר.